הכחולה עם 3 נוטים כבר בספיקר הכחול של MA והפרוס על הספיקר הכחול. MA כבר עושים עוד ספיקר, עוד נוט אחד בספיקר הכחול. פער משמעותי של 29 נקודות לברית הכחולה בסיום השלב האוטונומי. אנחנו נכנסים לשלב הטלו. ברביעי אוספים עוד ועוד נוטים מהמגרש וזורקים אותם אל הפינה האדומה שבצד השני MA ממשיכים לאסוף עוד נוטים אל תוך האמפ הכחול עם דליברי מצוין של הפרוס. עוד נוטים עפים מהצד האדום אל הצד הכחול של המגרש סקור ספציפי של 33 נקודות. דקה 50 לסיום המשחק. עוד נוטים שממשיכים לרוץ. MA מניחים עוד נוט באמפ הכחול. עוד נוט של MA לתפקיד הכחול. אז לא מראה את האדום. עוד נוט הכחול. עם פער ניצוני של 46 נקודות לברית הכחולה ו-35 נקודות לברית הכחולה. אז כל עוד יכול להשתנות. הרובוטים העטים במגרש. סטיפן, מעבירים אותו לצד האדום. ממשיכים לאסוף עוד מהפידר האדום בדרכם אל הספיקר. עוד נוטים עפים ועוד רפורט ממשיכים אותם לצד הכחול של המגרש. מניחים אותם וגם בתוך הספיקר 50 נקודות אופטיפיי ברית הכחולה. עוד נוט שמתפספס ואחד שנכנס לתוך הספיקר הכחול. אז אתם מתקשים לזון זאת של הפרוס ו-MA ממשיכים להגיע עוד נוטים הספיקר הכחול עם 30 נקודות הבדל לברית הכחולה. עוד נוטים שפים לצד הכחול 40 שניות אחרונות לסיום המשחק. הפרוס ממשיכים בדליברי מצוין ו-MA מניחים עוד נוט בתוך האמפ הכחול בצד האדום. בטלבי אחרי המלאכה מצוינת של נוט בתוך האמפ האדום מנסים לאסוף עוד נוטים כאן שסטיפה מניחים עוד נוטים בצד האדום של המגרש. הוא 82 נקודות לברית הכחולה, 49 לברית האדומה. MA עם עוד נוט מצוין בתוך הספיקר האדום הכחול.